חדשות ספורט, יום שישי, 2 ביולי, מכבי חיפה ניצחה במשחק הכנה 6-1 את שרלרואה הבלגית, כבשו למכבי חיפה שרי, אצילי צמד, דין דוד, שון גולדברג ויובל אשכנזי. לשרלרואה הבקיע בשער עצמי רמי גרשון בסיום ניצחון 6-1 למכבי חיפה על שרלרואה הבלגית. היום מכבי נתניה ניצחה 2-1 את מכבי תל אביב, כבשו למכבי נתניה יניב מזרחי, צמד עידו שחר צימק. כדורגל, זה לוח זמנים של משחקי רבע גמר אליפות אירופה, שווייץ מול ספרד יום שישי היום בשעה 7 בערב, בלגיה מול איטליה היום יום שישי שעה 10 בערב, מחר דנמרק מול צ'כיה בשעה 7 בערב יום שבת ברבע גמר אליפות אירופה, וכמו כן ברבע גמר אליפות אירופה מחר בשעה 10 בערב נבחרת אוקראינה תשחק מול נבחרת אנגליה, מחר ב-10 בערב אנגליה מול אוקראינה ברבע גמר אליפות אירופה. כדורסל, הפיניקס העפילה לגמר ה-NBA, הפיניקס העפילה לגמר ה-NBA אחרי שניצחה בסדרה של הגמר המערב, אחרי שהפיניקס ניצחה בסדרה של גמר המערב 4-2 את הקליפרס, כאמור פיניקס העפילה לגמר ה-NBA עם ניצחון בסדרת גמר המערב, עם ניצחון בסדרת גמר המערב של ה-NBA 4-2 על קליפרס. כדורסל NBA גמר מזרח, מילווקי מובילה בסדרת גמר המזרח, מילווקי מובילה בסדרת גמר המזרח 3-2 על אטלנטה, אחרי שמילווקי ניצחה את אטלנטה 123-112, ומילווקי זקוקה לעוד ניצחון, כדי להעפיל, לגמר ה-NBA. אז כאמור מילווקי מובילה בסדרת גמר המזרח, של ה-NBA 3-2, על אטלנטה, על אטלנטה. מילווקי מובילה בסדרה 3-2 על אטלנטה בסדרת גמר המזרח של ה-NBA. עד כאן חזק.